שלום חברים, זה שוב אני, מבשר. אני כבר כמה ימים במתח. נראה לי שעוד מעט ממש מתחילים לזוז. כולם כבר מוכנים. אפילו השם אמר למשה להכין 2 חצוצרות כסף. אבל אלה לא חצוצרות רגילות, כמו בחוג מוזיקה. אלה חצוצרות מיוחדות. צריך להקשיב להם היטב. לכל קול יש תפקיד שונה. אם למשל תוקעים בשתי החצוצרות תקיעה ארוכה וחזקה, כל העם מבין שצריך לנסוע. זה הסימן הברור להתחיל לזוז מהמחנה. אם תוקעים בחצוצרה אחת תקיעה אחת ארוכה, אז רק נשיאי השבטים צריכים להתכנס לאוהל מועד. זה כמו פגישת מנהלים דחופה עם משה. אם יש מלחמה, או שרוצים לצאת לקרב נגד אויבים, אז תוקעים בחצוצרות תקיעת הזעה. זה כמו הזקת צבע אדום, כדי שכולם יתכוננו לקרב. החצוצרות הן לא רק למלחמה ונסיעות. בחגים, בראשי חודשים ובימי שמחה, תוקעים בחצוצרות כשמביאים קורבנות. זה מוסיף עוד שמחה וחגיגיות. סוף סוף מתחילים לנסוע. אחרי כל ההכנות האלה, ביום חף לחודש השני, אייר, בשנה השנייה לצאתנו ממצרים, הענן מתרומם מעל המשכן. זה הסימן שצריך לנסוע, והפעם באמת. קודם כל, שבט יהודה וכל מי שאיתו, שבט יששכר ושבט זבולון, יוצאים לדרך עם הדגלים שלהם. הם מובילים את השיירה. אחר כך, בני גרשון ובני מררי יוצאים עם כל חלקי המשכן המפורקים, הקרשים, היריעות, העמודים, העגלות והבקר. הם צריכים להיות זריזים כדי להקים את המשכן במקום הבא. אחריהם, שבט ראובן וכל מי שאיתו, שבט שמעון ושבט גד. ואז בני קהת יוצאים עם הכלים הקדושים, הארון, השולחן, המנורה. הם הולכים באמצע השיירה, כך שאוהל מועד כבר מוכן לחכות להם במקום החדש. אחריהם, שבט אפרים וכל מי שאיתו, שבט מנשה ושבט בנימין. ובסוף, שבט דן וכל מי שאיתו, שבט אשר ושבט נפתלי. הם הסוגרים של השיירה, כמו מאבטחים בתוך כל אחוריים. הנסיעה הזאת, משה פונה ליתרו, חותנו, אבא של אשתו. הוא מזמין אותו להצטרף אליהם למסע. אנחנו נוסעים לארץ שאלוהים הבטיח לנו, משה אומר לו. בוא איתנו, ויהיה לך טוב, כי אלוהים הבטיח לנו כל טוב. יתרו בהתחלה לא רוצה, כי הוא רוצה לחזור לארצו ולמשפחתו, אבל משה משכנע אותו להישאר ולעזור להם במדבר, כי הוא מכיר את כל המקומות שצריך לחנות בהם. כשהארון היה נוסע, משה היה אומר תפילה מיוחדת, קומה השם, ויפוצו אויביך. כלומר, קום השם ושכל האויבים שלך יתפזרו. וכשהארון היה נח, משה היה אומר, שובה השם, רבבות אלפי ישראל. כלומר, תחזור השם ותישאר עם המוני ישראל. פרק י' הוא כמו יומן המסע הראשון הגדול שלנו. למדנו על החצוצרות המיוחדות שעוזרות לתקשר, ראינו איך כל השבטים מסודרים בנסיעה, כמו שיירת מכוניות ענקית, ואיך משה מזמין את חותנו להצטרף אלינו. עכשיו אנחנו באמת יוצאים לדרך הגדולה במדבר. בואו נראה מה מצפה לנו בפרקים הבאים. להתראות בינתיים חברים.